קהל יקר, אנחנו כבר נדאג למקומות ישיבה נוספים. יש כאן מלפנים דרך אגב, יש כאן עוד כיסאות, יש כאן שני כיסאות לפנים, אתם מוזמנים להתקרב, יש עוד כיסאות. הנה, יש כאן שני כיסאות קדמיים. שבת שלום, בוקר טוב. צהריים טובים. אם כן, אנחנו כעת נמצאים בחלק העיוני של המפגש שלנו, ואני מתכבדת להזמין את דוקטור דרור קיי לוי. דרור, כמו שאתם רואים אותו, חוקר מכובד וחשוב, ואני תכף אמנה את תואריו. כשהתחלתי לקרוא טקסטים שלו, וזה לא קרה אתמול ולא קרה שלשום, היה לי ברור שהחיבורים בין התפיסות התיאורטיות והראיות התיאורטיות שלו לבין מה שאנחנו רואים לנגד עינינו, החיבורים יכולים להעניק משמעות חדשה ואחרת. דרור הוא מרצה וחוקר בתחום לימודי התרבות הסמיוטיקה והתיאוריה הביקורתית, הוא מתמקד בתרבות חזותית, בתרבות חומרית ובלימודי מרחב. כיהן כראש התוכנית לתואר שני בעיצוב משולב בהיט, המכון הטכנולוגי חולון, והוא המנהל האקדמי של הגלריה המחקרית בפקולטה לעיצוב. אני מאוד מאוד שמחה שנענית על האתגר. האמת היא שהחיבור, ברגע שהשניים האלה, דרור ורן, התחילו את הדיאלוג ביניהם, זה היה ברור שיש לנו כאן מגלשת אוויר מואצת, ואני מקווה שאנחנו כולנו נצליח לתת קצת מילים וקונסטרוקציות מילוליות של הבנה לתוך המרחבים האוטופיים האלה, הטוטליים האלה של עולם חמש. דרור, בבקשה. תודה, אלה. אני חלק מההרצאה אני אקריא מהכתב, כי פשוט רק אתמול סיימתי לכתוב אותה. הכל עדיין טרי אצלי. אז אני פה ושם עושה אתנחתות שאני... פה ושם אני עושה אתנחתות ואני אסביר במה מדובר. אני שמח על ההזדמנות לשוחח. בסדר? שומעים עכשיו? עכשיו שומעים? אני שמח על ההזדמנות לשוחח על עבודתו של רן סלאבין, יומני הלפטופ והפוסט-פרודקשן, במאי ויוצר סרטים עצמאי, מוזיקאי פעיל ואמן פורה שעובד על קו התפר שבין וידאו דיגיטלי, סאונד אלקטרוני וצילום. עבודתו נעה בין קולנוע אמנותי למיצבי וידאו סאונד, הופעות וידאו ומוזיקה, מחשב ניסיונית, בין סייס ספציפיק לחללי תצוגה ממוסדים. יצירותיו הוצגו על בימות מכובדות בארץ ומחול, אני לא אמנה את כולם, וכעת בתערוכה הקבוצתית בעלת השם האיקוני 24/7 במוזיאון הרצליה בהוצאתו של הארגון. ותודה שוב על ההזמנה. יצירתו של סלאבין פתוחה לקריאות שונות. בהרצאה זו אבקש לקרוא את הקריאה הפרטית, כלומר להפעיל עליה את תיאוריית האפרטוס. בחרתי לא לתרגם את המילה משום שקשה למצוא לה מקבילה בשפה העברית. אפרטוס זה יותר מאשר מכונה, מנגנון, כפי שנהוג בדרך כלל לתרגם את המילה. ההוראה שלה קרובה יותר למערך, במונחים שלנו זה מערך מתוכנת, ולא סתם מערך מתוכנת. זה מערך שמכונן לעצמו סובייקט. אני אגדיר ואפרט על זה בהמשך. ניקח לדוגמה את תיאוריית האפרטוס הקולנועי שז'אן לואי בודרי, שהוא פיתח אותה ב-1970. הקולנוע לדידו הוא מערך המכונן סובייקט אידיאלי וטרנסידנטלי. כלומר, ממקם את הצופה במרכז הראייה. ההזדהות של הצופה עם המקרן, הזרימה הרציפה של התמונות, הנרטיבים שמשיבים את הסדר, את האיזון על כנו,
כל אלה נותנים בצופה תחושה של שלמות ושליטה. אם תחשבו לרגע על זפזפן, לרגע שזפזפן נקרא בעברית שנת, מה קורה פה? עכשיו שומעים? אה, לא שמעת עמד עכשיו כלום? אם תחשבו לרגע שזפזפן נקרא בעברית שנת, תראו למה בדירי מתכוון במראש הקולנוע הוא אפרטוס אידיאולוגי. אתם יכולים להסתכל מולכם, אנחנו מוצפים אפרטוסים, כלומר מכונית זה אפרטוס. כשאנחנו יושבים במכונית, כלומר תהליכי הקפנה האלו שנדבר עליהם גם בהמשך, בין אדם מכונה או בין אדם אפרטוס. אם אני מפעיל את הרגע שאני נוסע בתוך אפרטוס אחד ומפעיל את ה-GPS, אני כבר מפעיל אפרטוס נוסף. זה נורא נורא מעניין, הרבה פעמים שאני מדבר עם סטודנטים, אני אומר להם שאני מפעיל ומסתכל על המסך, איפה נמצאת העין שלי. אז כולם, זה סוג של איזשהו מבוכה ובלבול. ואחרי זה אנחנו בעצם, שאני אומר להם, באותו רגע שאני מפעיל את ה-GPS, העין שלי נמצאת בלוויין. בעצם בשלושה לוויינים בעת ובעונה אחת, שיוצרים בעצם את הכיפה. שהם מקודדים, והם יוצרים את ההתמצאות הזאת ובמובנים יותר ממשיים, זה מה שאני רוצה להגיד בהרצאה, אנחנו הופכים באותו רגע לנתון סטטיסטי, לשורת קוד בתוך אפרטוס. שלא לדבר על אוטונומיוס קאר, מה זה עושה לנו, שאפילו לא עושים את הפעולה הבחירה באפרטוס כזה או אחר. אז יש הרבה אפרטוסים, המחשב הוא אפרטוס, מעבד תמלילים הוא שפה שעברה אפרטיזציה, חדר בקרה וסיכולים ממוקדים, תראו זה משפיע על הצבא, זה אפרטוס. זה לא רק סוג של extension, זה מערך שלם שמכונן צורות שונות שמקופלות בתוך האפרטוס עצמו, מכוננות סוגיות, ואני אפרט על זה בהמשך. מכשירים סלולריים כמובן, חייצה בהם. אפרטוס הוא איפה? מערך מתוכנת, המקודד טקסטים מדעיים, במושגים תיאורטיים. במערך מתוכנת, אינני מתכוון רק למערך משובץ מחשב. גם הצלמה אנלוגית היא אפרט, מנגנון של ידע, ולכן כל תצלום, אנלוגי או דיגיטלי, כל דימוי טכני ומבחינה אוטולוגית, כפי שנראה בהמשך, פענוח מסדר שלישי של טקסט מדעי. מכאן שלא יהיה זה מוטעה, לטעון שלראות כיום פירושו של דבר זה לראות מדע. דומני שהקריאה האפרטית יכולה לא רק לשפוך אור על העשייה האומנותית של סלאבים, אלא גם לחרוג ממנה בעת ובעונה אחת. שכן האפרטוס הוא המדיום, הוא הסדר הטכנולוגי עצמו. אמנות הפוסט-פרודקשן של סלאבים, לפחות בגילומי העכשוויים, היא תוצר מובהק של החברה הפוסט-תעשייתית, אחת החוד, החותרת לפענוחם ההדרגתי והחווה קול של מערכים מתוכנתים, בלתי נראים ומצויים בקוד, הפרטיזציה של העולם. עידן פוסט-דיגיטלי של הייפר-קונקטיביטי, כלומר המעבר מתקשורת פנים אל פנים, לחברות הרשת, שהכל בעצם מועל, תקשורת פנים פנים, תקשורת אדם מכונה או תקשורת בין מכונות. למרות שפה היה קשר נוראי בעניין הזה, רק לפני פחות מחצי שנה. אז אנחנו אומרים עידן פוסט דיגיטלי של הייפר קונקטיביטי, הייפר קישוריות ואומני פרזנס. זה נורא מעניין פה הדבר הזה, כי אחת העבודות של סלאבים גם נקראת אומני פרזנס, והיא נכתבה או נוצרה כבר ב-1995, נכון? כן. ועם איזה תיקון מסוים ב-1997. כלומר, כבר אז רן מתעסק בנושאים האלה שמגדירים את הסדר עצמו. אז עידן של הייפר קונקטיביטי, אומני פרזנס, של מרשתת הדברים, אינטרנט אוף תינג, כלומר, באופן שבו דברים כבר מתחילים לדבר בינם לבין עצמם, ללא סובייקט.
ואונתולוגיה מבוססת אובייקט, מה שנקרא OOO, Object Oriented Ontology, של נאו-מטריאליזם ופוסט-הומניזם רדיקלי, עם למנות חלק מן האיזמים המשמשים לבחון מצב הדברים כיום. אמנות זו חוגגת את הטכנולוגיות השייתוק והייצוג האלקטרוניות ומגיבה עליהן. חותרת להגיע לטווח האפשרויות המובנות בהן, מביאה אותן לכלל שלמות בקטעי האימפרוביזציה של משחקי הרכבה הדיגיטלית. זה סוד כוחה. וזה תמון יופייה מוזר של מצגי ומופעי הווידאו סאונד שלו, יופיו של היקום המושגי והנסגר התיאורטי. שני מושגים שאני רוצה להכניס עכשיו לשימוש. סלאבין הוא סוכן של עולם מטריאלי חדש, עולם היברידי, עולם פוסט-אומני של טבע אלגורי ושילובים מקריים בלתי סבירים, עולם המכונה ליריקה חדשה של סוריאליזם, נקרא לזה שירת האלגוריתם, המועתקת מעטה אל החיים עצמם והופכת אותם לרדיקליים. במהלך ההרצאה התרכז בשלושה נושאים, שלוש תמות. תמה ראשונה, זה המושג האפרטוס, בעיקר האפרטוס הצילומי, ומיפוי גנאולוגי שלו בראשי דרכים. התמה השנייה זה אני אנסה להתחקות או להסביר את מעמדם האונתולוגי של הקונפיגורציות האסתטיות במיצבי מופעי וידאו סאונד שלו. והחלק השלישי שיסגור את ההרצאה זה העולם כפילום נוער, או העולם כזירת פשע או חירות מתוכנתת. נעבור לחלק הראשון. הפרטוס, הצילומי בעיקר, לשורשיו הגנרולוגי. נפתח במופע וידאו סאונד של רן סלאבין ועל השם האירוני משהו, שוינג לייט. אירוני כאיך מראים אור, או אורים. אני חושב שזה בכלל העבודה של רן סלאבין מתאפיינת בסוג של מבט אירוני על הדברים. מופע שהתקיים בנובמבר 2013 בגלריה תיאטרון החנות. איפה הרוצה הגיע? לא העליתי מצגת. עשיתי את זה לבד. הנה. אוקיי. נפתח במושא וידאו סאונד של רן סלאבין ועל השם האירוני משהו. תרימו את זה קצת. ככה, בסדר? אוקיי. שהתקיים בחנות, שהתקיים ב-2013 בגלריה תיאטרון החנות, הבאת השקופית של הדבר הזה, לא בטוח שכולם יודעים על מה מדובר. בלב הסואן והמפויח של תל אביב, מרחם בתיאטר כשלעצמו מתחזה, חנות שאינה חנות, תיאטרון שאינו תיאטרון, טרנסגרסיבי, מפר ומטשטש גבולות בין עולם הצריכה לעולם האמנות, בין מציאות לבדיה, בין אמיתיים לכוזב. מה שנורא נורא מעניין בשעת המופע עצמו, היו בחזית פיגומים, נכון רן? בחזית, כלומר, אני בטוח שזה מה שזה יצים גם את ההזיה של המופע עצמו. המופע עוסק בנושא החומריות של הוידאו, באור העקיף של ההקרנה, בחומריות האור הבלתי מוחשית שלה. במרכז החדר יושבת בובה על במה, לפניה לפטופ, ומדמה כביכול את פעולת האומן. אני אקריא זה עוד פעם. במרכז החדר יושבת בובה על במה לפניה לפטופ ומדמה כביכול את פעולת האמן. פעולת האמן הפרפורמר שלמעשה מנצח על המופע מאחורי הקלעים. על מנת להסביר מה יש לנו פה, נרחיק את עדותנו אל המסה על מושג ההיסטוריה של ולטר בנימין שנכתבה ב-1940, ברגע של משבר היסטורי ואישי עמוק. וכך הוא כותב בתזה הראשונה של המסה. מספרים שהיה פעם אוטומט
שנבנה במטרה להגיב על כל מהלך של שחקן שחמט במהלך נגדי, שיבטיח לו את השחייה במשחק. בובה בתלבושת טורקית, נרגילה בפיה, ישבה לפני הלוח שהונח על שולחן רחב ידיים. מערכת מראות יצרה את האשליה ששולחן זה שקוף מכל צדדיו. למיתו של דבר, ישר בפנים, גמד גיבן, גב נון איש. רב אומן, שהיה רב אומן במשחק השחמט, הוא אשר הנחה את ידיה של הבובה באמצעות חוטים. ניתן לתאר מקבילה לאפרץ זה בפילוסופיה, אני ממשיך את בנימין, בפילוסופיה מנצחת תהיה הבובה קרויה מטריאליזם היסטורי. אני לא אתמס כאן לעומק האמבלמה הזאת שמייצר בנימין בתיאור הנפלא הזה של האוטומט, זה שפועל, יש הפועל בעצמו ומתניע סדרה של מהלכים שמחוללים דבר מה. אני לא אדבר על ההשלכה שיש כאן לשולחן, ביטול ממד העומק בשלהי המאה ה-19, פלסטרופוביות שהיו שם, המסך, השקיפות, הרמה, כפי שהוא מדבר עליה. מה שחשוב לענייננו, באמבלמה הזאת, הוא פעולת האוטומט, במקרה שלנו, של ייצור דימויים טכניים. התיאור האלגורי שתהיה בנימין את האוטומציה של ייצור דימויים טכניים, של פני שטח, המצלמה והמונטאז' הקולנועי בתקופתו, שחייבה אימון מחדש של החושים, ובה בעת רלוונטי להפליא ומיושן להפליא. לאור קפיצת הקוונטום החדשה והבלתי נתפסת שהתחולל בתוך הממד הווירטואלי של הממשים. אנחנו רחוקים מטכנולוגיית השיעתוק הטכניות של שנות ה-30 למאה ה-20, כפי שבנימין היה רחוק מעידן הדגרותייק, וגם מהלך הזמן רץ. מרחק המפריד בין עידן השיעתוק האנלוגי לבין עידן השיעתוק הדיגיטלי והמרות הטכנולוגיות ציים זה מכבר לפרוק את מתחה בהיסטוריה, וזה דורש הסבר קצר. נדמה שכל זה כבר התרחש פעם. באלף השני לפני הספירה, כאשר מיקורם של בני אדם מן הדימויים שהם עצמם השליחו על העולם, הגיע לממדים קטלניים. כדי להתמודד עם פתולוגיה זו, הם ביקשו לקרוע את המסכים ולפלס להם דרך אל העולם שמאחורי המסך, אל התכלית המקורית של הדימויים. מעשה שהונצח בתולדות האומנות, הסיפור המפורסם של זאוצוס, פרסיוס. לצורך זה פותחה אסטרטגיה של הקידוד הטקסטואלי, שתפקידו היה לקרוא מרכיבים מפני השטח של הדימוי במונחים עכשוויים פיקסלים, ולארגן אותם מחדש שורות. אנחנו נראה את ההיפוך הזה של השורות בסוף הקטע. כלומר, לארגן אותם מחדש שורות, הומצא הכתב הליניארי שקודד מחדש את הזמן המעגלי שלמד ביד הליניאריות של ההיסטוריה. זאת הייתה תחילתה של התודעה ההיסטורית ושל ההיסטוריה במובנה הצער של המילה. איך אמר אפלטון, כלומר, בזה הוא גירש את הציירים מהרפובליקה האידיאלית שלו. זה יכול להיות אותו דבר, או במקומות אחרים, אולי בתרבות שלנו, המסורות שלנו, זה המשפט הזה המפורסם, בראשית היה לוגוס, בראשית הייתה מילה, לא דימוי. המאבק הזה של הכתב בדימוי, של התודעה ההיסטורית במאגיה, עובר כחוד השני לאורך ההיסטוריה. אם המצאת הכתב הגיחה לעולם יכולת החשיבה המושגית, שהיא מופשטת יותר מהמחשבה מבוססת לדמיון, שכן כל ממדיה, למעט הדימוי, המימד הקווי, מופשטים מן התופעה הממשית המורטת. וכך עשו איפה בני אדם צעד נוסף ונסוגה מן העולם. הטקסטים אינם מורים מודע על העולם, אלא על הדימויים שאותם הם קוראים לגזרים. הטקסטים איפה הם קווי העל של דימויים. אני רוצה להפריך, אומר את התהליך ההיסטורי הזה בשביל לראות את ההיפוך, שבו אנחנו בעצם נמצאים כאן.
והנה במאה ה-19, כאשר הגיעה סגידה לטקס לממדים קטלניים, והכתב הפך לחיץ בין האדם לדימוי, נעשו הטקסטים סתומים, בלתי נתפסים. העולם נדבר תחת סבך של מילים, סורת שפה, בלשונו של פול צלם. דוגמה מובהקת לכך ניתן למצוא בשירתו של מלמד, העולם כאבל פה, או בשיח המדעי של ראשית המאה ה-20. היקום המדעי שעליו מדווחות המשוואות של תורת היחסות הוא מעבר לכל דמיון, בלתי נתפס, יקום ריק. בדיוק ברגע המשבר זה, משבר הטקסט, הומצאו הדימויים הטכניים. כדי להפוך שוב את הטקסטים וניתנים לתפיסה, כדי להתאים אותם שוב במאגיה, להתגבר על משבר ההיסטוריה. הייתה זו תפנית שסוזן זונדאג קינתה אותה בספרה, הצילום כראי ההיסטוריה, בשם דה-אפלטוניזציה של העולם. לסיכום אפשר לומר שמבחינה אוטולוגית הדימויים המסורתיים, הדימויים הקדם-היסטוריים הם הפשטות מסדר ראשון, שכן הם הופשטו ישירות מן העולם הקונקרטי, עולם התופעות. ואילו הדימויים הטכניים, הדימויים הפוסט-היסטוריים, הם הפשטות מסדר שלישי, הם הופשטו מטקסטים, שהופשטו מדימויים מסורתיים, שבתורם הופשטו מבחין העולם הקונקרטי. תוך כדי תהליך דיאלקטי זה של מטריאליזם היסטורי, חל היפוך בהיררכיה של הקודים. הדימויים הופכים לקוד העם של טקסטים. אותם טקסטים שהיו פעם קוד העם של דימויים, וכיוצא באלה. בימינו אפשר למצוא את ההגדרה, את הדרגה הגבוהה ביותר של ההפשטה המושגית בדימויים מושגיים. למשל בדימויי מחשב. באינפוגרפיקה, בוויזואליזציה של מערכות מידע, שהם כולם, ללא יוצא מן הכלל, כבר פענוח של שורות קוד המחליפות את שורות הטקסט. להמחיש את זה. אלה שורות הקוד שבעצם מאפשרות בעצם מה שאני קורא הקונפיגורציות האסתטיות בסופו של דבר, שהן פענוח של שורות. שימו לב את ההיפוך שחל, בעצם שורות הקוד מחליפות את שורות הטקסט. ובעצם זה טקסטים מדעיים. יש פה מין פרדוקס מסוים שזה קשה לדבר עליו, כי אנחנו רואים תמונה ריאליסטית שאנחנו נניח על גבי מסכים כאלה ואחרים, אני רוצה לי לטעון שלמרבה הפרדוקס, ככל שדימוי טכני הוא יותר ריאליסטי, יותר חד תושי בה, הוא יותר תיאורטי, הוא יותר מוסרי. אנחנו עוברים לתמה השנייה, למעמדה האונתולוגי של הקונפיגורציות האסתטיות במיצבי ומופעי הוידאו סאונד של סלאבין, ופה אני רוצה לדבר על דיאגרמות, אודיו ויזואליות. ראיתם, מכירים כולם את המשפט, Welcome to the desert, Dr. Real. הממשי זה רק אפקט של שורות קוד. זה אני רוצה לדבר. הנה פה אתם רואים, בחרתי להגיב את זה דרך פרגמנטים מתוך זה הקונפיגורציות האסתטיות, שהן בעצם האפקטיביות, האפקט של שורות קוד. כלומר, במובן הזה, דימוי העל, האלה שאנחנו רואים אותם, הם פענוח של שורות קוד. לפעמים אנחנו שוכחים. אני אדבר עכשיו על דיאגרמות אודיו-ויזואליות, כפי שבאות לידי ביטוי, אני גם ירווה פה כבר את תיאוריה עם ניתוח של עבודה של רן סלבין. מערכים מתוכנתים, אפרטוסים, הם קופסאות שחורות ומורכבות מסימנים. להפעיל מערך פירושו לשחק משחק הרכבה קומבינטורי בסימנים אלה. במקרה של סלבין, המשחק הוא ביחידות סמנטיות או קוליות. במקרה של סלאבין, המשחק הוא ביחידות סמנטיות או קוליות, פאצ'ז, במונחים מקצועיים,
שאותם הוא יוצר בעצמו, ושאותם הוא יוצר בעצמו. מחשבים יודעים כאן לכתוב סונטות, להלחין יצירות מוזיקליות, לתכנן מבנים ואובייקטים מורכבים, מה שנקרא היום ג'נרטיב דיזיין, או עיצוב פרמטרי, להפוך תצלומים דיגיטליים אישיים ויומיומיים ליצירות אומנות בנוסח ה-Old Masters והאומנים המודרניים. כאן מופעלות מכונות חכמות של עיבוד מידע, הנעות בלולאה אינסופית ומסוגלות להתעדכן באופן אוטומטי באמצעות למידה מעמיקה, Deep Learning, מה שנקרא כיום חברת המידע או האימפריאליזם התעשייתי או בלשונו של פרידריך היטלר, שיותר חשוב לענייננו, Information Materialism. שימו לב את ההיפוך שכאן מתחולל בעצם בתהליכי הבנייה של המציאות הדיגיטלית או הווירטואלית. אני רוצה לטעור פה טענה, אם אנחנו מדברים פה על שינוי ביחסי הכוח בין השליטה על החומר או על השליטה על הסימבול, בין יצרנים למתכנתים, אני חושב שזה לא מקרה שהלוקיישן של יצירתו של סלאבין, אינסומניאק סיטי סייקל, יושבת או מתקיימת על הציר תל אביב טוקיו. נדמה לי שגם הסרט החדש שאתה עובד עליו בימים אלה, גם זה הציר, נכון? אוקיי. זה כל אישה צריך להרחיב, אבל אני לא... רק ירדת גז. חשבו על מגפת ה-Deep Dream של ה-Google Online Generator, מציבה לאחרונה את הרשת בייצוגים פנטזמגורים מבריטים, מויי חלום בלהות. אלגוריתם שפיתחה גוגל במטרה ליצור תיוגים אוטומטיים לתמונות, מחולל תופעות תופעות של הזיות חזותיות, גרוטסקיות וסוריאליסטיות. אנחנו מזינים את הדימוי וככה המערכת, כלומר אלגוריתמים מתרגמים. אני מאוד ממליץ להסתכל על זה, לראות איך שהאוטומט עובד, מבחינה הזאת שמשהו שמדמה את המוח, עד כמה המאמץ הגדול שלנו ליצור נורמליות, ליצור סדרים סימבוליים בתוך כל המערכות הכאוטיות, אני חושב שהמכונה הזאת עושה את זה בצורה נפלאה, מדגימה את זה, וזה לא מקרי. זה לא מקרי שגם הווירליות הזאת, כי באיזשהו מקום זה לא רק עוד צעצוע. אני חושב במובן הסוריאליזם הזה, אני רוצה ליצור קשר בין הסוריאליזם הזה ולסוריאליזם בעבודה של המוסד. זהו למעשה אחד הניסויים המעניינים ביותר, מעניינים כיום בענף הבינה המלאכותית, המכונה למידת מכונה, פיתוח מערכות מחשב הלומדות לחקות תהליכים המתרחשים בקליפת המוח, בחלק מקליפת המוח, שנקראת קליפת המוח הראייתית, אחראית על עיבוד מידע חזותי על בסיס זיהוי תבניות פאטרנס. הפרטוסים אלה המגדירים את תנאי השיח כרוכים תמיד, זה דבר חשוב, בתהליך של סובייקטיביזציה, כלומר בייצור הסובייקט שלהם, או במילים אחרות, בהכפנה, אמבודימנט, בהתמזגות והתמאה של האפרט באדם, והפיכתם לישות אחודה. אני חושב שתמיד, מאז ומעולם, תשאלו אותי, ההבחנה הזאת בין אדם, טכנולוגיה, מכשירים, מכניקה ועולם, זה הפרדה מלאכותית. תמיד האדם היה מסועם ומפולש בטכנולוגיה. זה עם המוצא של הכלי הראשון, אבל זה לא זה המקום לדבר. הצמיחה הפרועה של האפרטים בימינו משתווה איפה לריבוי פרוע באותה מידה של תהליכי סובייקטיביזציה. אך לא מדובר בביטול האפרט או בניצחון עליו, אלא בפיזור, בהתפרקות. בפיזור המביא לידי הקצנה את נשף המסכות, מתלווה לכל ניסיון לזהות אישית. זו הנקודה שאני רוצה לדבר איתו. זהו תמה שחוזרת ונשנית בעבודת השסעות. אפשר לומר שכיום לא קיים אפילו רגע אחד בחיי הפרט שאינו מעוצב, נגוע, נשנת על ידי הפרט וזה או אחר. מצד אחד האפרט, מצד שני הסובייקט שלו, שכבר לא מסוגל לראות את כמה הוא לחוד בתוך המנגנון שייצר אותו. היידגר המאוחר מכנה את הליכי קטנה, תהליכים האלה, תהליכי הסבה האלה במושג גשטל, במסה שלו,
על השאלה על אודות הטכניקה, תוסר, מכנה זאת, במונח האינטרפלציה, בספרו על אודות האידיאולוגיה, ומנגנוני הכוח המדינתיים, פוקו משתמש במושג דיספוזיטיב. מופעי האימפרוביזציה, האורקולים של סלאבין, ממשיכים איפה את האוטומציה הזאת של האפרט. את החופש לשחק כביכול שאימן. אמן יוצר מעטה לכאורה, אמן יוצר הוא לכאורה, הוא מעטה, לכאורה בין חורים להקדיש את עצמו למשחק עם האפרט, משוחרר מן הצורך להפעיל מיומנויות גופניות מסורתיות, וזוהי חירות מתוכנתת. מופעים אלה מושתתים על דיאגרמה. ומה זו דיאגרמה? אני רוצה להראות לכם, שזה לא יהיה אפשר מדי. אני עובר עכשיו לניתוח המופע וידאו סאונד שלו שנקרא שרדר, ואנחנו נראה קטע איך זה עובד מבחינה. המופעים האלה מושתתים על דיאגרמות. מה זה דיאגרמות? כלומר, אני רוצה לראות לכם את הדיאגרמה. זאת דיאגרמה, שעליה בעצם שייצא אותה סלאבי, שעומדת, זה הגריד. זה הגריד, גריד רב שכבתי של טרנספורמציות מורכבות בלתי ליניאריות. דיאגרמות המחוללות בזמן אמת קונפיגורציות אסתטיות רנדומליות ומקריות. במקרה, כאן מוקרנת הדיאגרמה של מופע וידאו סאונד שרדר, שהתקיים בתיאטרון תמונה בנובמבר 2013, במסגרת פסטיבל רוביט, יומיים אחרי המופע שנסגר קודם לכם, שוינג לאט, בגלריה, בגלריית תיאטרון החרוץ. לא יהיה זה מוטעה לומר שהיקום הדיגיטלי של סלאבין הוא סינסטזיה אורקולית, עולם של דימויים מושגיים, ונופים אקוסמטיים, או במילים אחרות, שוטטות במרחבים דיגיטליים של המסגר הטלוויזיה. המשחק הקומבינטורי של שלו בסימנים, אורקוליים ופאצ'ים, הופך את המבנה הדיאגרמטי לישות גנרטיבית נזילה. כל שינוי רנדומלי בסכמה הדיגיטלית מחולל תנועה במערכת. כל שינוי רנדומלי בסכמה הדיגיטלית מחולל תנועה במערכת הפתוחה למניפולציות אינסופיות. זוהי אסתטיקה חדשה או אנטי-אסתטיקה המשעתקת במודע את האוטומטיזם של האפרט בממשק אדם מכונה. אומנות זו חורגת מן ההבחנה המסורתית בין ריאליזם לאידיאליזם, לא העולם החיצון ולא המושג המוכן בתוכנת המערכת, הם הממשיות, רק הקונפיגורציות האסתטיות הן ממשיות. תוכנת המערך אינה אלא קדם הנחות של הפיגורציות הללו, כלומר, האפשרויות המחכות למימוש. תמורות האלה הביאו את ג'יל דלז לראות בסכמה הדיגיטלית מבחינת הפשטה, שאינה פועלת עוד לייצג דבר מה בממשי, אלא מבנה את היסוד של הממשי. מדובר איפה בהיפוך של וקטור המשמעות, לא המשמעות עם אנשים, אלא מסמן, לא הממשים. הקונפיגורציות האסתטיות האלה אין הממשיות. אבל ממשות של מה, אני עכשיו רוצה לדבר, אוקיי? היפוך זה של וקטור המשמעות אופייני לכל מה שקשור למערכים, בפרט לעולם הפוסט-אסיית בכלל. הייתי רוצה להכניס כאן לשימוש מושג חדש נוסף, לכנות את הסימנים הללו של הקונפיגורציות האסתטיות בשם ריאליזם או סוריאליזם טראומטי. במונחים לקניאליים, הקטע הטרנס-דיגיטלי שנראה עכשיו בתוך מופע הוידאו סאונד שרדר, זה המגרסה, כן? מצביע על קרע במסך, או בעצם על הממשי הקורא הקרע במסך החזרה, על התפרקות שרשרת המסמנים. על גבי 24 מסכים שקופים מוקרנים פרגמנטים אורקוליים, אפקטים טראומטיים, מאפשרים לצופה לשוטט בתוך עולם מיידי, כאוטי, דחוס ורבי אטומי. חשוב לציין
שהקריאה הזאת במסך מתרחשת פחות בעולם ויותר בסובייקט המפוצה לעצמו. זו התפרצות סכיזואידית המציינת קרע בין התפיסה לבין התודעה של הסובייקט הנגוע בדימוי הדיגיטלי. רציתי להראות לכם פה מה המשמעות של האופן שבו בצורה אוטומטית במופע הזה, של הווידאו סאונדס, איך אפשר לקרוא את זה כאפקטים דרמטיים, במילים אחרות, קריאה, הפרקות של הסדר הסימבולי, את המסמנים, ומה שאפשר לכמת את זה כהתפרצות סכיזואידית. אנחנו עוברים לתזה השלישית על העולם כזירת פשע. עד חוסר זמן אני אקצר, אני רציתי לעשות פה סקירה כמה תחנות על הצורות השונות של פתולוגיה, פתולוגיה שמייצרת, כלומר, מייצר מפגש הזה, הממשק הזה, אדם מכונה, או התהליכים האלה של ההפנה. כמובן, הייתי צריך לדבר על בעיקר על הזרמים זרמי הוונגרד של תחילת המאה, הוונגרד האירופי כמובן, איך המפגש הזה, תרבותים שהיא מייצרת בייצוגי הגוף והחלל, באמנות התקופה בעיקר בסוריאליזם. אני אדלג על זה, אני אדלג על עוד כמה דברים שרציתי לומר. העניין הזה של העין וכינו עין, עין ושין, מכניקל עין, המציאות הזה בתהליכי ההפנה האלה וכיוצא באלה, אנחנו נדלג גם על איזו תחנה חשובה שרציתי לעשות, לדבר עליה, על תחושת הסיוט הפרנואידית שמשרים תיאורי הנראות המחלקת של פוקו בשנות ה-70, שהיא חושפת את הדינמיקה הזאת של הפתולוגיה התרבותית שמחוללת הטכנולוגיה. בעצם לראות עד כמה הרגע הזה, הרגע שבו עצם פעולת ההבטה עצמה של היחיד אינה חשובה עוד. סובייקט נטרף בתוך מערכת הנראות הטוטלית של פוקו, הופכת את ההתנתקות למבט למצב של הכפפה אוניברסלית. בדיעבד מסתבר שהאמבלמה הפוקויאנית היא הצורה הראשונה של המדיה. כן, הרגע שלו הוחלפה ראייה במבט טכנולוגי. כולנו מכירים את זה, כבר שכחנו את זה, בשנות ה-70, לתהליך הזה של הופעה של המדיה, זה רגע מאוד מאוד חשוב שאנחנו, כולם נמצאים בתוך התהליך הזה, בתוך המהפכה הזאת, המהפכה הפרדיגמטית הזאת, שניסיתי לאפיין כמה דברים בתוכה. עבודתו של סלאבין, ובזה אני מסיים, היא שסלאבים מתווכות על הפתולוגיה הזאת ובמילים אחרות על מה שמעולל בעצם וירטואלי לממשי. הן מחישות את ההיעלמות הזאת של הסובייקט בתהליכי האתרטיזציה חובקי קול של העולם. ברבות מהן, ב-Omni Presence, ב-Insomniac, City Cycle, Smoke and Mirrors ו-Ghost Eyes on You, נותר העולם כמעט ללא אנשים. I'm the city, I'm mechanical eye, or I'm the city. אומר הגיבור הראשי בסרט האפל, פיל מואר, Insomniac City Cycle. אפשר להבין זאת כהצהרה של מי שמאמץ לעצמו משהו ממה שעולם בו כהגנה מימדית מפני האלם עצמו. קליעה של משמעות טראומטית והתפתחות לקראתה. התגוננות מפני אפקט דרמטי תוך כדי יצירו. רבות מיצירותה של סלאבין מתרחשות במקומות נטושים, בחניונים תת-קרקעיים, במרחבים ריקים מאדם שנראים כמו זירות פשע, משרים תחושה טורדנית ואווירה מסויטת של רוחות רפאים, של נשף מסכות, סופק מציאות, סופק חלום, אז היום סכיזואידיות נוסח דיוויד לינץ'. באשר לעבודה מוצגת בתערוכה, עולם חמש מצטייר כרקוויום לעולם פוסט-קמאני רדיקלי. קטסטרופה כבר התרחשה. זוהי נקודת השיא של הפרטיזציה. בשיא הפשטה
והסטנדרטיזציה חסרת התקדים המתחוללת בקום, המערכת מתפרקת והופכת באורח דיאלקטי למרחב הטרוגני של ריבוי והבדלים. זוהי הדקונסטרוקציה של המערכת, נקודת ההתחה שלה, הנשורת שלאחר גל המימוש. תודה. אני חושב שאם מנצחים את העבודה הזו, אז מה שאנחנו רואים בקפסולה, כלומר, הוא קרא לזה, רן סלבין קרא לזה קיוסק, אז לא דיברנו לגבי הבחירה, אבל עצם זה שיש את ההפרדה בין מה שמתחולל בתוך הקפסולה, קפסולה זה דווקא שם טוב לדבר, לא שאני רוצה שתחליט, אבל האופן שבו הוא מייצר, כלומר, אפרטוס, לא אנחנו רואים בדיוק את התמונה של המשין, של האפרט, של המכונה, כל השאר אנחנו רואים, כלומר, את הקונפיגורציות האסתטיות, האוטומטיות שנוצרות תוך כדי תהליכים ופעולה בתוך הדבר, אנחנו רואים את זה בעולם שלנו. וזה אני אסיים, תודה רבה. תודה רבה לדרור, על הרצאה מרתקת ומאתגרת. היה לי מאוד מאוד חשוב להביא דווקא מומחה מתחום התיאוריה והביקורת, כדי ש... על מנת להמחיש לכם, קודם כל את המרחב האינטלקטואלי, האקדמי, שסביב השיח שלו עבודות כאלה נעשות, וגם בגלל שהעבודות האלה הן כבר עבודות שמאתגרות אותנו באופנים אחרים. כלומר, אפשר להתחיל לנתח אותם ולהתייחס אליהם במובנים קלאסיים וברורים של תולדות האומנות. היה מאוד קל להתחיל ולספר, למשל, על אנדרי ברטון ועל הדרך שבה ברטון הוא זה שכתב את המניפסט הסוריאליסטי באקספרימנטים שלו בקולנוע, למשל. אתם יודעים שמספרים על ברטון שני סיפורים. סיפור ראשון זה איך ברטון נהג לראות קולנוע. הוא היה נכנס לסרט, להקרנה, רואה כמה דקות, ואז יוצא, הולך לקולנוע אחר, ורואה שוב כמה דקות, ואז שוב קם והולך ונכנס לקולנוע אחר, ורואה עוד כמה דקות. סיפור שני, זה שהוא הרכיב לעצמו משקפיים מאוד מסוימות, עם איזשהו סוג של פירמידה, כן? מזכוכית, וברגע שהפירמידות האלה, כן, איזה סוג של פריזמות בעצם, היו מונחות לו על המשקפיים, ככה הוא צפה בסרטים. מה קרה בסופו של דבר? זה אומר שהדימוי התפרק לגמרי, כי מה שראית זה דימוי מטושטש. דבר שני, פירקת לגמרי את הנרטיב. אין לך התחלה, אמצע וסוף, ובעצם ברטון הפך את עצמו, איך קראת לזה? זפזפן, אפרטוס. זאת אומרת, הוא בעצמו קם, יצא, נכנס, הלך, חזר. הדבר שהיום הוא כל כך טריוויאלי שאנחנו בכלל לא מקדישים לו דקה אחת של מחשבה. זאת אומרת שברגע שאנחנו מפרקים את הקונסטרוקציה, בעצם המטריקס הזה שהראית, הגריד הזה שנמצא מאחורי המהלך, בעצם מתברר. ואז אנחנו פולטים את היקף הקונספירציה, ואולי גם את הקטסטרופה, וגם את, כן, את הגלוריפיקציה הנהדרת שנחשפת לנגד עינינו. מה שאפשר לראות כרגע זה בעצם מבט לתוך החלל השני שהתווה, שבנה, שיצר רן סלבין כאן במוזיאון. בעצם יש לנו מצד אחד חלל שכולו וירטואלי, אין בו בעצם חומר, יש בו הקרנות, יש בו אור, יש בו ערפילים, ערפל ששולט בחלל. ובחדר הקטן, שבאופן מסורתי קראו לחלל הזה במוזיאון הרצליה הקפסולה, כן, ממוקמת בו, ממוקם בו איזה סוג של אינסטליישן, סוג של מיצב עם מסכים וסאונד שנקרא קיוסק. כששאלנו את רן למה קיוסק, אז רן אמר, קודם כל ההקשר הראשוני היה לי חיבור לאיזה מקום שהוא פיצוצייה, מקום שעובד כל הזמן מסביב לשעון, ויחד עם זה כל הזמן מפציץ אותך בדימויים. בעצם המקום הזה הוא כמו ה-headquarters, החמל, המוח שמפעיל, והוא גם החומר, הוא גם המקום שבו אנחנו רואים שכל הווירטואלי, בעצם מכל המקום האי-חומרי הופך לחומר, למסכים, לזכוכית, לחתיכות מתכת,
הדבר הכי מתקדם, אנלוגי, קונספטואלי, וירטואלי, טרנס וטרנס, כמה מילים כאלה שמענו כאן היום, כי זה כזה, כי זה ככה, ופתאום אתה נכנס לקפסולה ורואה שהכל זה טרש, ויום אחד הטכנולוגיה המתקדמת ביותר הופכת להיות פשוט הג'אנק של מחר, שאנחנו אפילו לא יודעים איך לעכל ולפרק אותו. דרור, תודה רבה רבה על אין סוף פוטנציאלים שפתחת בתוך המרחב הווירטואלי הנהדר של רן, ואני מזמינה אתכם עכשיו, אם עוד יש לכם קצת כוח וסקרנות, להצטרף אליי לסיור, אנחנו ניפגש, סיור מתומצת שמתחבר בעצם לדברים שדיברנו עליהם כאן, בתערוכתה של ליאור פז, ממש באולם הסמוך, מימין לנו. תודה רבה, תודה לדוברים, תודה לדוקטור דרור.